מנהל עמותה יקר, הקמת עמותה למען מטרה חשובה. אני בטוח שכמנהל היא חלק בלתי נפרד משגרת יומך. להגשמת המטרה אתה צריך משאבים. במילים פשוטות אתה צריך כסף. הרבה כסף. בשביל להשיג כסף בנית מעגל תורמים וחשוב לך לתחזק אותו. אז מה אתה עושה בשביל זה? טלפונים, פקסים, הוראות קבע, מכתבים, פרסום, מיילים, מזכירות, מתרימים, שליחויות, הנהלת חשבונות, מתנות, מדיה. את כל זה אתה עושה כדי להשיג כסף. זוכר? כמה כסף עולה לך כל זה? כמה אנרגיות אתה מוציא מסביב? כמה כסף נותר לעמותה בסופו של דבר? מהיום באפשרותך להירגע ולתת לטכנולוגיה טרומבה לעבוד במקומך. כל מה שנדרש ממך זה לשלוח את האפליקציה למעגל התורמים. בלחיצת כפתור יוכלו הם לתרום באופן מוחשי, וגם אתה תוכל להעצים את תחושת השייכות שלהם על ידי שליחת הודעות, עדכונים, תמונות או סרטונים. האפליקציה יוצרת אינטראקציה חברתית עם נעימה תחרותי, כאשר התרומה תשתקף על דפי האפליקציה. ועוד משהו, התורמים שלך הופכים להיות הפעילים שלך, באפשרותם לשתף חברים ולצבור נקודות לזכותם. אז טרומבה, חוויית התרומה הסלולרית.